סע צפריר, סע! עוד! אתה יכול לרדת, אתה רוצה לתקן? לדעתי אתה יכול לרדת. סע, האוטו יציב, הוא הרחיב אותו, חבל הזמן. אתה עם אטלס? תוציא אטלס, אתה לא יכול לרדת באטלס. ב-4-3 יורדים, שאם אתה צריך לתת, סע! אתה יציב 100%, סע! סע! ככה, זה הקצב, כן. אתה לא היית יכול לרדת את זה לפני ששמת את הג'אנטים האלה, עם האופסט הזה. לא היית יכול... אתה יודע איזה קיר ירדת? לאט. ירדת קיר של 1.5 מטר בזווית. בוא, תכף תראה. הנה, עכשיו הוא עובר את הפנס שלך. פגע בפנס? לא, בטמבון.